לילה טוב לכם. לפני כל העניינים האלה, אנחנו רוצים לעשות כבוד לשני אנשים יקרים. שני אנשים יקרים שהוכרזו הערב ככלת פרס ישראל וכחתן פרס ישראל. מרים פרץ, אימם של סגן אוריאל פרץ, הוכרזה הערב ככלת פרס ישראל למפעל חיים על חיזוק הרוח היהודית ישראלית. סגן ראש הממשלה לשעבר דוד לוי התבשר הערב על בחירתו כחתן פרס ישראל על מפעל חיים בתחום החברה. התרגשתי לבשר לדוד לוי על זכייתו בפרס ישראל על מפעל חיים בתחום החברה, כותב הערב השר נפתלי בנט, הנער שעלה מרבת שבמרוקו אל המעברה ועיירת הפיתוח ופרץ את הדרך לליבת החברה הישראלית. מנהיג חברתי אמיץ, תמצית סיפור הציונות, מנפץ תקרת הזכוכית. דוד, אני מביט בדמותך ורואה אותנו, מזל טוב לעם ישראל. דוד לוי, שלום, לילה טוב לך אדוני. שלום אמיר, לילה טוב. אנחנו שמחים מאוד שאתה מצטרף אלינו, ועוד יותר שמחים כמובן לשמוע על הבחירה בך כחתן פרס ישראל בשנת ה-70 למדינה. כבוד גדול. אני מודה לכם מאוד מאוד. בשבילי זה דבר שבאמת מפתיע. החיים לא פינקו אותי לאורך שנים. בעבודה קשה מאוד יכולתי לתרום לעניות דעתי תרומה בתחום החברתי, בשיקום שכונות, בדאגה לילדים שהיו בשוליים וצריך היה להעלות אותם אל דרך המלך. היום יש מודעות ועצם ההחלטה של הוועדה היא ההוכחה שמעמידה את הנושאים האלה בראש סדר העדיפויות שמחייב פוליטיקאים, שרים, חברי כנסת לפעול בתחומים האלה, כי הם חיינו, הם גם עתידנו. אני מודה לשם שניתנה לי ההזדמנות והזכות לתרום את תרומתי לקידום הנושאים האלה ולפריצת דרך לכוחות שמוכיחים היום את עצמם בפוטנציאל אדיר למען המדינה, למען החברה, מי יודע. כן. כמה כוחות וכמה מוחות עבדו לנו כאשר לא היינו רגישים לנושאים האלה. וזה הכאב האמיתי שלך, אתה אומר, לצד ההוקרה והשמחה על הפרס הזה, אתה אומר, אותם מוחות שעבדו במשך השנים, עבדו באלף כמובן, ואולי יכלו לעשות מדינה הרבה יותר טובה ממה שהיא. אנחנו מאוד גאים ושמחים במדינת ישראל, אבל היא יכלה להיות טובה בהחלט, יותר, אתה אומר. בהחלט. עובדה היא שאין כדוגמתה בשום מקום בעולם. הצעירים שלנו מקריבים את היקר מכל למען המדינה. כן. המדינה צריכה לעשות על מנת שאנשים יוכלו לחיות בכבוד, לאהוב אותה, שתאהב אותם כפי שהם אוהבים אותם. מר לוי, אני בטוח שתרצה לברך גם את מרים פרץ, שהוכרזה ערב ככלת פרס ישראל. בטח. הנה היא על הקו, על קו הטלפון איתנו. בבקשה. מרים, מזל טוב. תודה גם לך, גם לך. ואהבה, והתרגשות. אני יכול רק לומר דבר אחד, אשרי העם והמדינה שיש להם נשים כמוך, יש רק להצדיע, לחבק ולנשק. אוי, תודה רבה לך, תודה. מזל טוב, מרים. הראוי ביותר ממני, תודה. לא, ראויה לכל שבח. מרים דוד לוי, אני מודה לך מאוד אדוני. תודה. מרים פרץ, אנחנו שמחים כמובן גם ומתרגשים מאוד, צריך לומר, לראות את התמונות האלה היום כשאת מתבשרת בדמעות, צריך לומר, על ההכרזה שלך ככלת פרס ישראל עם בני חל יסף ועם שר החינוך לצידך שם. כן, זה היה, זאת הייתה הפתעה. אתה יודע, אני עסקתי כל היום בנושא של שירות בצהל. זה מה שמדבר אליי.
לחשוב על הדור שלנו, איך לעשות את הדור הזה טוב יותר, איך נהיה ראויים יותר. אז התקשרה המזכירה של השר בשעה 8, ואמרה לי שהשר רוצה להיפגש בגבעת זאב, ביישוב שלי, עם הנציגים של הבית היהודי, והוא היה רוצה לפוץ אליי לכמה דקות. אמרתי, אני מצטערת, אני לא בבחית. אבל אם הוא יכול לבוא אליי לאולם שבו אני נותנת שיעור לנוער, אז שם ניפגש. אבל אמרו לי, תנסי להיות בבית. אז אמרתי, בסדר, אני אגיע. הגעתי הביתה, כשהשר נכנס, שיתפתי אותו בחוויה היום בכל הנושא של, אני עוסקת בנושא הזה של שירות משמעותי בצהל. כן. ואז הוא אמר, רגע, אני רוצה לומר לך משהו, פרס ישראל, אני הייתי בהלם. את גם אומרת לו בשיחה הזאת, מרים, בשיחה מאוד מרגשת ביניכם, זה לא בשבילי, כשאת מכוונת כמובן לשני הבנים שלך. זה נכון, זה נכון. אני רוצה שתבין, אני לא בחרתי שתכירו אותי, שתראינו אותי. הייתי מעדיפה להמשיך את חיי, אבל המציאות שינתה פניה. בניי נפלו, ואני בחרתי. בחרתי להמשיך לחיות. Okay. בחרתי לקום, לנער את האפר הזה, וללבוש את בגדי החיים. ללבוש את בגדי העין הטובה. לראות את הטוב ולהודות על מה שיש לי, להסתכל על הסביבה שלי ולהגיד תודה על מה שיש לי. מרים פרץ. ולכן רציתי לעמוד מול הילדים ולהודיע להם שזה הם, זה לא אני, קטונתי. אני לא עשיתי את מה שעשיתי במדינה והמפגשים עם חיילים ונוער ובעולם, כשאני עושה אותם בהתנדבות, לא עשיתי בשביל פרס. עשיתי כי אני רוצה להיות ראויה, כי אני אוהבת את הבית הזה, את הארץ הזאת, את העם הזה. ואני רוצה לעשות אותו טוב, ואני רוצה להשתדל להיות ראויה לא רק לבנים שלי, לכל הדורות שעמלו וחלמו על המדינה הזאת, והגיעו והכינו אותה בשבילי. זה מה שהשתדלתי. מרים פרץ, אשרי העם הזה, שאלה בניו ואלה בנותיו. אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. חיבוק גדול מאיתנו. ברכות. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. כל טוב.